מה קורה אנשים? כאן עומר בעוד סרטון. האמת שזה הסרטון הראשון שלי בערוץ כי עשו לי ריסטארט. קנו לי את המג'יקל ואת הג'יינט ואת תום מורי. יש לי כאן חבר סתום רצח. אני לפחות יכול לקנות מג'יקל. גם אני. קנה. לא בא לי. יש לך לג'נדרי צ'סט? ג'יינט צ'סט ב3 שקל. תקנה, תקנה. יאללה, אני לא קונה. יאללה. אני אתחיל משחק. רגע. אני בינתיים קונה מג'יקל. עומר, אני חוסך ל-4,000 מיליון ג'יימס. וחזרנו. אני אתחיל משחק לא וואו, איזה קשה זה הכי ארבע. זה הכי קל בעולם. עשו לי ריסטארט אז אני ארנה 4, ואם אתם שומעים את האוברבורד שלי, Bluetooth mode. שומעים? אז יאללה, עכשיו אני אחבר אותו. לך לנסוע בו קצת. לא. לא כאן. או לא התייחסתי. פאק. לא התייחסתי, פאק. Bluetooth mode. איזה בן זונה אתה? אני? לא. סליחה על הקללות. פשוט לא נורא, הוא ככה כאן בסרטונים. יש כאלה שבוחרים אני רגיל מלידה. אין לי אינטרנט. יש לי. בלידה אמרתי. סופר סטייל מרפקו. וואו, לא ידעתי. מה אתה עושה לי עשר שלישי? או איך עשו את זה בטלוויזיה, תנועה מגונה של בנים. מה זה, הידיים שלי לבנות, יחסה. נכון, זה כיף לעשות עם הרבה מאוד ככה? עומר, תסתכל. כן. מה זה, עובד לטאוור? No. לא. עומר, למה שאני מתפטר? לא. אחי שלה עם מלא זבובים על הראש. אני צריך שתתרמו לי כי אני רוצה לחסוך למצלמה חדשה. זה המצלמה של המוסלמים? כן. אני מסתכלים שמעו מה שאמרתי. איזה הפיירבל הזה. לא. איזה מניאק. אתה רוצה אני יכול לנצח לך? לא. עומר, אני יכול לעשות שוב את הנייטוויץ' דראפט צ'אלנג'. תעשה אז. לא בואי. אתה יודע שאני לא עושה את הנייטוויץ'. כאילו, רק ארנה 11, אבא שלי הצליח לעשות 12 ניצחונות. מי? אני כאילו רק ארנה 11, אבא שלי הצליח לעשות 12 ניצחונות בנייטוויץ' דראפט צ'אלנג'. פוק יו. הפסדתי. עכשיו תור חבר שלי לשחק. בואו תראו את הניצחון המדויק בעולם. מה זה? אני מול קול. הוא חושב שהוא קול. נגד מי? קול. נגד קול. אני רוצה לרדת מהאוברבורד הזה ואני מפחד שהוא ינסה להרוג אותי. הופה. הוא משחק פה עם פקה. אז אנחנו נפגיז אותו, כי רק אני משחק עם פקה וזה לא יפה. זה לא יפה לשחק לי עם הקלף האהוב עליי, עם הפקה. אומייגאד. כן. מיני פק... כמה
כמה ארצ'ריות עולות? 3? יש לך קצת אחוז, עומר. בוא נעלה הביתה שלי. סידרתי בינתיים. תן לי רק לגמור את המשחק. לא, יש לו... עומר, בגלל שנגמר לך סוללה, אני עוד שנייה הפסדתי. לא נגמר לי הבטריה. עוד מעט. 25%. אוקיי, הורדנו לו טאוור, אנחנו בדרך לשיל. מה? לא! הכל בגלל הפקה המסריחה הזאת. רגע, מי הוריד לי טאוור? הוא הוריד לי ואני עוד שנייה מוריד לו. היי! פגעתי לו. די, עומר! אין לי מה לעשות נגד הפקה. לא. פאק יו. לא עבד. ביץ'! הוא הפסיד לי בכוונה. מה? הוא הפסיד לי בכוונה כי היה לי בטריה. נכון. יאללה בוא, לי. טוב, עכשיו נעצור את הסרטון ונחזור. אנחנו כבר נחזור ויאללה ביי. לפני כמה חודשים. סליחה שלא חזרתי אליכם. פשוט הייתי צריך לשים את זה במתן. יאללה. עכשיו מוסקטיר. ומנפקה מהר. עומר, אני צריך ללכת. למה? כי עוד מעט אנחנו הולכים לים. אבל. אני לא יכול, אני אשאר עד שתגמור את המשחק, טוב? טוב. מה זה? חיברתי אבל למתן את זה. עומר, הפייסבוק קורא לי, תראה. אורי, יש לך רזיזים מאחת, את רוצה. ג'יינט, מהר. ג'יינט. אתה מכיר את יוני ברי דמג'? כן, הוא עשה סרטון עם עשב ואני באמצע הסרטון, אורי. כן, הוא עושה עכשיו לייב. אז מולט העלה סרטון. מולט וניקד נייט. והורדתי לו גם טאוור. מולט נגד ניקד נייט בנייט ריץ' צ'אלנג'. טוב, עומר, אתה משלש אותו? כן. אני יכול ללכת? בבקשה תורידי, בבקשה תורידי. בבקשה תורידי את זה. לא, הוא חייב להיות חר ולשים לי את זה. עומר, אני יכול לך... איזה מנאייק. עומר, להחזיר לך את זה בערב או מחר? מה? להחזיר לך את זה בערב או מחר? ניצחת, עכשיו אני יכול ללכת? סליחה שעצרתי את זה, פשוט דיברתי עם חבר שלי, הוא כאן. עומר אמר לי במי הוא מאוהב. כן, ממש. סתם, אני יודע במי אתה מאוהב. עומר, איפה הקופסה של זה? לא יודע. עומר טוב. מאוהב לבן. לא? ביי. זה הסרטון היום, מקווה שנהניתם ויאללה ביי.